דרך המוות. זהו שמה של הדרך שבה אנו נוסעים. הולה. יש את הוידאו? כן. וזהו, צריך להיזהר. דרך המוות? כן. שלא ניפול. נומרי? אני רן. אני רן. אני אורן. טיול יומיים טקטונים. חוויה, ממליץ בחום. חבל על הזמן. ביי. מתחילים מהר. ממשיכים עוד יותר מהר. טוב, צ'יק, שליח שלטון קטן כדי להגיד לך משהו, נאמן לאיש הנמצא, סתם סתם. רגע גמרתי את דרך המוות, היה בן זנה, חבל שלא היית פה, היית נהנית. וזהו, רציתי להגיד לך שחבל שלא היית פה. וזהו, חולה עליך. תדאגו, הכל בסדר, אני נהנה, עושה חיים, לא יכול להיות יותר טוב. אוהב אתכם, נתראה עוד קצת זמן.